שלום, שמי אירה, אני בעלת מותג דרך חב"ד, תופרת ומעצבת וילונות קרוב ל-17 שנה. היום אני אספר לכם באיזה חומרים אנחנו משתמשים כדי לתפור וילונות. אני נמצאת במתפרה שלי, מאחורי הגב שלה אתם רואים הרבה אביזרים להתקנה ותליית וילונות, אבל גם וילון עצמו הוא תפור על החומרים קשיחים שונים, על מנת שהוא יחזיק את הצורה שלו יפה. זה החלק הקדמי של הווילון, זה החלק האחורי של הווילון, ואתם רואים שיש פה מין פלסטיק. החומר הזה נקרא שטייף, חומר ברוחב שונה, 10, 15, 20 סנטימטר, הוא נקרא שוב שטייף, ובעזרתו אנחנו תופרים כל הווילונות פלדים, בננה, פלד שטוח, משולש, צרפתי, משולש הפוך, כל זה אנחנו תופרים בעזרת החומר הזה. החומר השני הוא סרט גליידר, סרט לווילון שיבוא בצורה גלית. יש לו למעלה לולאות, לכאן אני אכניס קרסים. זה סרט גליידר. עוד סוג של וילונות הם וילונות קיבוצים, וילונות שאנחנו תופרים עליהם סרט קיבוץ, מקפצים אותו, תופרים אותו ישר, מקפצים אותו בעזרת החוטים שיש פה, ואז הוא יתכווץ וייתן לנו צורה יפה של קיפולים, אבל אין פה פלדים, כשאני תופרת ידנית כל פלד. אני אוהבת סרטים כאלה שקופים, כי הם מתאימים גם לבדים שקופים וגם לבדים אטומים. בואו תראו, יש פה איך להשתמש בהם. אנחנו לוקחים 4 או 3 חבלים שיש לנו, קושרים אותם יחד, על מנת למשוך בצורה אחידה, כולם בו זמנית, וככה גם זה לא יברח מהסרט. עכשיו אני מתחילה לכווץ אותם. אני אוהבת סרטים ספרדיים למשל של חברה מורטרה, כי אני לא צריכה לסדר כל עיפרון כזה, כל עמוד שנוצר בצורה ידנית, הוא לא נופל להצידה. יש פה מין סוג של קיבוע בחבלים האלה, שהם נמשכים בצורה אחידה כולם יחד. הנה תראו איזו צורה מושלמת יצאה לי, של קיפולים. לסרטים האלה יש יחס, צריך לשאול מראש כמה סרט הזה יתקפל, פי כמה, פי 2, פי 2.5, פי 3, כדי לדעת לחשב את הכמות הבד שמותאמת לאורך הסרט, לדעת מראש. הסרטים האלה יכולים להגיע גם בצורה כזאת, תראו לאיזה צורה מיוחדת, הווילון התקפל, גם פה משכתי 3 חוטים שהיו, וזאת הצורה שאני קיבלתי, כמו כוורת כזאת. זה סרט כותנה, הוא מתאים לבדים עבים, על הבדים שקופים, אתם תראו אותו. צריך לקחת את זה בחשבון. אנחנו תופרים גם וילונות רומאיים. וילון רומאי זה וילון ישר, או וילון רומאי רך זה וילון שיוצר קשתות, ואנחנו תופרים בעיקר בעזרת 3 סוגי סרטים. סרט הראשון זה סקוץ', סקוץ' נקבה, שאנחנו תופרים לחלק העליון של הווילון, ומצמידים אותו לסקוץ' זהר שנמצא על הקסטה, על המסילה של וילון עצמו. זה חלק האחורי של הווילון, מקדימה לא רואים כלום, רק את הבד. מאחורה אנחנו גם נתפור, אם זה וילון רומאי ישר, אנחנו נתפור סרט, כזאת שהוא יוצר תעלה. זה סרט מיוחד.